باروخ الشيخ شاتا وابسي بورين. باروخ الشيخ. باروخ الشيخ. أني تريحا. עכשיו נספר סיפור בשביל יוסי. בוא נספר לו סיפור. כתוב בגמרא שהיה איזה לזה, בהתחלה איזה בדיחה. אז עכשיו הרב טהרני סיפר לכם בדיחה, אני יכול להתחיל את השיעור. טוב. נספר את הסיפור שסיפרנו אותו אתמול. הלכה ב'. סימן. צדיק בית, צב. צדיק בית? צדיק בית, הלכה בית. כן, אני יודע, אבל מה אנחנו באמצע, מה נעשה לו? נפל חלב לתוך קטירה של בשר. טוענים לחתיכה שנפל עליה חלב. אם אין בת טעם חלב, תחול מותר. ואם יש בחתיכה פטעימת חלב, נאסרה אותה חתיכה. ובדן, דהן סומכין העובד, כוכבים ואין עינם, 60 חתיכה. ואם לאו, כולה אסורה. ומטעמים בכולה, אם היה בכל מה שיש בגדירה, לחתיכות, והירק והמרק והתבלין, כדי שתהיה חתיכה זו מאחד מ-60 מהכול. החתיכה אסורה והשאר מותר. הרבה דברים אומרים, כשלא נהיה הגדירה מתחילה, שנפל לחלב אלא לבסוף, ולא כיסה, אבל אם נהיה מתחילת עצוב, או שכיסה. תעצור, תעצור פה. טוב, אנחנו כבר אתמול התחלנו לבאר את ההלכה הזאת. כזית בשר. אז כבר דיברנו שלא חייב להיות שיהיה דווקא כזית, אלא שבשביל, או בשביל המספר, שנראה שיש שם 60 כזיתות בשביל לבטל אותו, או בשביל המלכות, שאם הוא יאכל את זה, אז יהיה חייב מלכות. כזית בשר שנפ... רגע, מחילה, אני התחלתי הלכה א', הלכה ב', מחילה. נפל חלב לתוך קדרה של בשר. כמה חלב? לא משנה כמה. חלב שלנו, כוס חלב, לא יהיה טעם, לא טיפה. מה זה? החלב שלנו. אני לא חושב. אתה לא ניסית, אז אתה לא יכול לדעת. אבל אני לא חושב. החלב, בוא נאמר שחלב אין לו טעם מיוחד. סתם ככה שאתה שותה חלב, יש איזה טעם מיוחד לחלב? אתה אוכל דג, אתה מרגיש את הטעם חזק, אתה אוכל... חלב... זה כמו מים, אבל עם טעם חלש. כשאנו מרתיחים אותו, באמת היה לו טעם. לפעמים כשמרתיחים יותר, מקבל יותר טעם. אבל... כמה שהמים נדדים יותר, אז נשאר יותר חלש. אולי, יכול להיות, אינני יודע. אבל... מי שלא יודע לטעום טעם חלב, אז הוא לא ידע לטעום. צריכים גם לדעת לטעום את טעם החלב. אבל זה לא אומר כלום שזה לא נותן טעם, כי לפעמים כשאתה מערב שני דברים, פתאום אתה מתחיל להרגיש באמת את ההבדלים. אז אנחנו לא יכולים לדעת. נפל חלב לתוך גדרה של בשר. כמה נפל? תכף אנחנו נראה. וואי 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 וואי. יוסי, כל ההלכות זה עכשיו ככה. עכשיו... וכן, רגע, אז עכשיו ככה, החתיכה הזאת, אבל בגלל אותך בחמש
ما زي اليوم هم لقحين ما حلب شومان لقحين ما حلب شومان لقحين ما حلب الشومان شلقحين ما حلب ما لقحت انت الشومان ما نشأر 80% من الطعم يا رد كتب شما سكيت كتب شما 3% لا زي لو بس بشي زي ان طعم تمشي 99% ماء هدي محفير كم حلب لا زي ما وقت כן, אבל צריך להיות שהחלב, אתה רואה, החלב, אם אתה תיקח אותו איך שהוא, הוא יהיה לו טעם חזק מאוד. מתי? סמיש, אתה מפעיל להפרה. לא, לא סמיש. אז קצי מים. בטח פה, אבל יש שום מים, מה? מה סמיש? לא, אני לא יודע אם זה נקרא שהם מוציאים 97%, אז בתוך ליטר... אני מדבר איתך, זה אחוז... זה לא שאם אתה מוציא 10 ליטר, נשאר לך 3 ליטר. זה לא ככה. את השומן, את האחוזי שומן הם לוקחים. אני לא יודע אם זה, כמה זה, כמה זה נקרא, כמה אחוזים שהם מוציאים משם. החלב אחרי שיוצא מהפרה... נו. פקים אותו לשלוש. לא יודע. פקים אותו לשלוש, לוקחים את הלקטוז, לוקחים העוגות והפייה וכל זה. משתמשים בסוכר הזה. אז מה נשאר ממנו? ולמה חלב. אז מה נשאר ממנו? נשאר מים לבד, מה נשאר? הרב, בחוץ לארץ. כן. משפחות שלא היה להם כסף, היו הולכים לפרות שם. אז היו נהנים. שוטפים את הדדים, מכניסים את זה לילדים שלהם, היו שוטפים ישר מהפרה, ישר מהעיזה. לא היו, פה אומרים, לא בריא, מלוכלך, מה אני יודע, יש חיידקים. שם לא אין לך חדקים, לא היו חולים, לא כלום. למה מתבקרים? למה כל נהיה, כל הבעיה כאן? שיהיה רפואה שלמה. לא היה רפואה. טוב. רפואה איכותית לא הייתה. רבותיי, החלב שנפל לתוך קדרה של בשר. אז פה מרן מדקדק, טועמים החתיכה שנפל עליה החלב. אז כבר מרן אומר לנו במה מדובר פה, שזה נפל על חתיכה אחת. כן? נפל על חתיכה אחת. או, עכשיו נפל על חתיכה אחת, בוא נראה מה נהיה עם החתיכה הזאת. אם אין בה טעם חלב, הכל מותר. ואם יש, אז מי נותנים לו לטעום? דיברנו כבר למעלה, נותנים לגוי. איך אתה... אז למה כתוב פה הכל מותר? איפה? נפל חלב תוך כדי של בשר, תועבין לחתיכה שנפל עליה חלב. אם אין בה טעם חלב, הכל מותר. אתה אמרת עכשיו, זה נפל לחתיכה אחת. רק החתיכה הזו. שאלה טובה. שאלה טובה. החתיכה הזאת לא נמצאת בתוך הסיר. איפה היא? כמו שאתה אמרת, נשאף על המעלה. אז פה, עוד מרן לא נכנס לזה שנשאף למעלה. פה החתיכה נמצאת בתוך הסיר, ונפל עליה חלב. האם היא תאסור את כל הסיר, או שאתה אומר, לא, רגע, אני ראיתי נפל על החתיכה הזאת. אומר מרן, טועמים אותה. אם אין טעם, אז גם החתיכה אין לה מה להעביר. אבל אם יש בה טעם, אז היא נאסרה, נכון? היא נאסרה. עכשיו היא אוסרת את כל הסיר. אז מה עושים? צריכים לשער בכולה. מה זה משערים בכולה? כן, אבל גם אם לא היו לוקחים שום דבר, גם היה שם 80% מים. אז נכון, אז החלב הוא מים. אבל גם במים אתה עושה פטל, נכון? עכשיו אתה עושה פטל. כמה אתה שם תמצית?
טיפה למטה, זה עושה לך את כל הכוס נותן לו טעם. אבל אם אתה תגיד, לא, תראה, אני עכשיו לוקח, רק קצת אני לוקח מהכוס של הפטל, תיקח רק את התמצית. אז מה עשית? אז זה מה שהם עושים בחלב. זה שאתה אומר שנשאר שם 88% מים, תמיד זה היה ככה. אבל שאלה מה לקחת? אם לקחת את כל העיקר, אז מה עשית? זה היה כסף, מה קרה? ככה זה תמיד, בכל הדברים שלנו, יש דבר קצת שהוא משפיע על הכל. טוב, אז עכשיו, ואם יש בחתיכה הזאת טעם, אז עכשיו מה נהיה כאן? יש פה איסור בשר בחלב. יש פה חתיכת בשר, שהחתיכה הזו היא בשר בחלב. ואיפה היא נמצאת? בתוך הסיר, בתוך כל הבישולים. אז ממילא היא עושה לנו בעיה עם כל הסיר. סיר שלם שיש בו בשר וחלב בפנים. אז מה צריכים לעשות? משערים בכולה. היא דוגמה שוקלת 100 גרם, צריך פי 60. כמה צריך שיהיה 6 ליטר? נכון? צריך שיהיה 6 ליטר. פי 60. אם זה סיר גדול של 6 ליטר אוכל, אז אני יכול להתיר את הסיר. ואת החתיכה כמובן אני חייב לזרוק. אבל אם יש שם 5 ליטר, נאסר כל האוכל. גם וגם. אם היה בכל מה שיש בגדרה, מהחתיכות, והירק, והמרק, והתבלין, כדי שתהיה חתיכה זו אחד מ-60 מהכל, אז מה? החתיכה אסורה והשאר מותר. עכשיו אנחנו מבינים. כי החתיכה הזו עצמה, היא כבר יש בה טעם. והנה את האיסור בשר בחלב. אבל מה? למה לא נגיד שכל הסיר יתערב? לא, רגע. עכשיו שתדעו שפה יצא לנו חומרה. למה יצא חומרה? אם החלב היה נשפך סתם לתוך הסיר, אז מה היינו אומרים? החלב נשפך, בוא נגיד, 10 גרם. 10 גרם. אז 10 גרם, כמה צריך פי 60? 600, זאת אומרת, פחות, חצי ליטר פלוס. עכשיו, אז היה מתבטל. אבל בגלל שהוא נפל על חתיכה, ובחתיכה אין פי 60, והחתיכה עצמה, הוא אסר אותה, אז אני עכשיו צריך למדוד פי 60 מכל החתיכה. זאת אומרת, עכשיו נשפך חלב. צריכים לראות על מה הוא נשפך. אם הוא היה נשפך סתם ככה לתוך הסיר, לא היה לנו בעיה. כי יש 5 ליטר שם. עוד פעם, התחלה למעלה. לא, אבל השאלה אם היא הייתה חלק בתוך הסיר או לא, נדבר על זה. בחלב שנשפך אי אפשר לדעת אם נפל על, נפל בצד. כי נותן טיפה, מה שפריצה לצדקים. כל הסיר נוגע בחלב. נפלא, בתוך העברה. אז פה מדובר מפורש חתיכה שנפל עליה החלב. זאת אומרת, אתה מדבר חתיכה שהיא סיר של בשר שאין בו נוזלים, הרב, חלבי, כאילו זה סיר של בשר. ואין בו מרק, אין בו נוזלים. למה יש? מה? מרן כותב, חתיכות, ירקות, מרק, תבלין, הכל יש. אז אמרנו, פה מדובר שהחתיכה נפלה, שהחלב נפל רק על חתיכה אחת. בתוך המרק. בסדר, הבשר בתוך. אתה אומר מעל. מעל או בתוך, נדבר על זה עוד מעל. אבל לא משנה לנו, כי עכשיו... נוזלים, אנחנו חוזרים לתערובות. לא. נוזל ונוזל יש לך תערובת. יש לך בעיה להפריד את זה. אין לך אפשרות להפריד.
יש לי אפשרות להפריד, למה לא? איך? חתיכת בשר בתוך סיר גדול של מרק. החתיכה היא חתיכה בנפרד. לא. בסדר, היא בתוך המים, אז מה? החתיכה זה בסדר, אתה יכול להוציא ולשטוף אותה גם. יופי, אז אם החלב נפל רק עליה, ורק בחתיכה יש טעם חלב, אז מה הבעיה? אני רוצה להשאיר את הסיר הזה, יש לי עכשיו שבת חתן, הבן עבר עם הבקבוק חלב, נשפח שם 10 גרם חלב. נשפח על החתיכה של הבשר למעלה, לפני שעושים פה הרבה מים וכל זה, בסדר? פה אין לי בעיה. הבעיה היא מה אני עושה עם המרק שמסתם, אני רוצה להכשיר את זה. אז אם היה 10 גרם, אני אוסיף 10 עוד פי 60. לא, רגע, אל תתחיל לבטל לנו איסורים. לבטל איסור, אנחנו לא מדברים על זה עכשיו לבטל. לא לבטל איסור. אז מה פתאום להוסיף? עכשיו אנחנו מדברים על הסיר הזה של הבשר. יש חתיכה, החלב נפל רק על החתיכה. יבוא בן אדם יגיד, ברוך השם שזה נפל רק על החתיכה. בדיוק הפוך. אם זה היה נופל לתוך המרק, אז יש פי 60 מהחלב, 10 גרם, יש מלא, סיר גדול. בגלל שזה נפל על חתיכה, והחתיכה הזאת נהיה לטעם, עכשיו אני צריך פי 60 מכל החתיכה. זה עלה מ-10 גרם ל-100 גרם. לא מכל הסיר. כי החתיכה היא 100 גרם, נגיד. אז לא עושים פי 60 מכל הסיר. אז צריך פי 60 מה-100 גרם. מקודם, אם זה היה נופל, לא על החתיכה, לא, זה לא יעזור שתוציא את החתיכה. זה לא יעזור שתוציא את החתיכה. למה לא? כי החתיכה היא נמצאת בתוך הסיר ויש בה טעם. אז היום החתיכה, אתה צריך בשביל לבטל את זה, פי 60. אבל אתה אומר שנפל רק על החתיכה, זה דבר יבש. לא יבש. אין לך בעיה עם זה. ברגע שהוצאת את החתיכה, ולא נגע במרק עצמו, אין לך בעיה. החתיכה אבל נוגעת במרק. החתיכה בסדר, אבל נוגעת לא מהמקום שעליו נשפך החלב. לא, כל החתיכה נאסרה. כל החתיכה היא איסור. היא יש בה טעם, היא בשר בחלב, מה אתה רוצה? כל מה שנוגע בחתיכה, הוא פרש איסור. זה כאילו, תשמע טוב מאוד. חכה רגע, זה כאילו. אבל הוא לא פגע בחלב בכלל. החלב רק בשר פגע, לא פגע במחר. מצוין. אז למה אתה מעבור? בוא, הנה, אני מסביר לך. יש לך פה על השולחן חתיכה של 100 גרם בשר. שפכת עליה חלב, עשית את החתיכה הזו בשר בחלב. לקחת את החתיכה הזו, זרקת אותה לתוך סיר של בשר. זה מה שהיה כאן. בדיוק, נתרגם את זה. זה מה שהיה. אז עכשיו לקחת החתיכה של 100 גרם. ברגע שיש לך סיר, כמו שהסברת בהתחלה, יש לך סיר, הבשר עומד למעלה, מעל המרק. בדיוק. נפל על, מה הבא שאני יוציא את החתיכה, יוריד את החתיכה למעלה, מה שנגע חלב, אין טעם, אין שום דבר, לא יהיה טעם למטה. למה אתה לפסול את כל הסיר עכשיו, לפסול 5 קילו בשר? בגלל שהחתיכה הזו היא נמצאת בתוך הסיר. זה לא למעלה, כפי שאמרנו אתמול. תכף נגיע לזה. בינתיים בוא נלך על זה. שבתוך הסיר. החתיכה בתוך הסיר. כן, אבל היא לא פוגעת במרק בכלל. היא בולטת. מה אתה עושה במקרה? תרד מהסיפור הזה של הבולטת. עכשיו החתיכה בתוך הסיר. בוא נגיד ש... ברגע שנפל החלב בתוך המרק, זה לא פוגע רק בשר. פוגע בכל הסיר. אז החתיכה הזו הייתה... תראה, כשאתה מבשל סיר של בשר, אתה רואה לפעמים חתיכות קצת, רואים אותן למעלה. אבל היא בתוך הסיר. את החתיכה, רק אתה רואה מלמעלה, רואים אותה, נפל על זה החלב. אבל היא בתוך הסיר. אז מה שקרה כאן, כאילו החתיכה הייתה בחוץ, והיא נהיית, עכשיו, כל החתיכה הזו נהיית בשר בחלב, כשאני זורק אותה לתוך הסיר, מה אני צריך? פי 60 מהחתיכה הזו כולה. אז החלב שנפל הוא 10 גרם. החתיכה היא 100 גרם. כמה נהיה לנו ביחד? 110. אני צריך פי 60 מה-110. אבל אם החלב היה נופל סתם לתוך המרק, הייתי צריך פי 60 מה-10 גרם. אז עלה לנו בעוד 100 גרם יותר הביטול. כי כל החתיכה נעשתה חתיכת איסור. הרב, מותר לך להוסיף מים כדי לבטל את האיסור? נגיע לזה. לכתחילה לא מבטלים איסור לכתחילה. אבל מה זה? עכשיו בכיוון ההפוך. מה זה בכיוון ההפוך? אם היה לי עכשיו סיר בשרים, נשפך חלב, אני לא יכול לשפוך חלב עכשיו
עכשיו בשביל לבוא להכשיר אותו שיבטל ב-60 הבשר מול החלב? לא, לא מבין את השאלה. לשפוך עוד חלב? סיר בשרי. כן. נשפך לי קצת חלב. אני לא יכול להוסיף חלב שיהיה פי 60 החלב מהבשר, נכון? יהיה עד דבר כזה, נכון? מה זה הדבר הזה? תגיד לי, אתה בסדר? שואל שאלה פשוטה. רגע, רגע. תן לנו קודם נביא. יש לך חלב בשר מתוך הסיר. נשפח את זה חלב. אין בכיוון ההפוך בשביל לבטל את הבשר מול החלב. אין דבר כזה, נכון? הוא שואל שאלה, הוא שואל שאלה יפה. הוא אומר... למה זה איסור? למה זה איסור? מה, חלב? כן. למה אני אומר פי-60? בלי החלב. בסדר. אז אני צריך יותר. מה? בוא נשאל שאלה אחרת. רגע, בוא נשאל את השאלה שלו ביותר גדול. יש לי 100 גרם סיר שאני בישלתי קצת, רק 100 גרם בשר. אני הולך, לוקח 10 ליטר חלב שופך על זה. זה מה שהוא שואל. זה מה שאתה שואל, נכון? אולי זה אותו דבר. זה אותו דבר. התוצאה אולי זה אותו תוצאה. בדיוק. הוא יעשה איסור, זה מה? למה איסור? אז עכשיו נהיה, נתבטל, כי השאלה אם אנחנו אומרים את התאה גבר. אנחנו נגיע לזה גם. נגיע, אתה מקדים את המאוחר, לאט לאט. יש לזה הרבה משמעויות. לאט לאט. מה גובר, הבשר או החלב? החלב שוקע? עכשיו אתה, לא, זה לא משנה. עכשיו אתה שפכת 10 ליטר על זה חלב. די, הכל התבטל, הכל עליו. נדבר על זה. זה אתה הקדמת את המוחר. עוד הרבה, יש הרבה הרבה הלכות בדברים האלה. זה אבל, זה השאלה שהוא שאל. נעשה סעודה חלבית, אז נדע יותר. מה, תשים בשר? אני מעדיף לעשות סעודה חלבית, תשאיר בשבילך. אל תנסה ל... אבא, אתה יודע, היום סעודה חלבית... פה כתוב שהיה סיר גדול. כתוב שהיה כאן סיר גדול, המשיח. לא היה משהו חלבי. כן. היום כשאתה מזמין לברית בבוקר בנס, אתה עושה סעודה חלבית, אתה יודע שזה עולה לא פחות מהמסרי? זה עולה תמיד יותר. אני יודע. אז מה אתה מזלזל בחלבית? תמיד הדברים הפשוטים... מה אתה ככה מזלזל בחלבית? הדברים הפשוטים עולים... כן. אין בעיה, שאני משאיר לך את היותר, תאכל את זה אתה, תביא לי... אתה מזלזל בחלבית, כאילו זה מה זה? טוב, בסדר. טוב. אשכנזי עזה לנו, בר מצווה, הוא הזמין אותנו. אנחנו הולכים לשם, המטור נוכל לפחות נורמלית היום. אני הולך לכל חלבים. תגיד לי, בשביל זה הזמנת אותי? הייתי אוכל בינה בבית. מה, הוא צריך להגיד לך גם מה הוא מביא? כשהוא כותב את השולח את ההזמנה. אמר, לא, אמר, באירוע הבא שלא, מה אמרתי? הוא אמר לך, אל תהיה בשרי. סעודה חלבית או סעודה בשרית? יוסי, אתה לפני ששולחים לך הזמנה צריכים לחשוב פעמיים. מה זה, לא אתה מביא חלבים. רבי אמנון, הם רוצים עכשיו שנעשה סעודה חלבית, אבל אני רוצה שאתה תעזור לי איך אפשר לעשות חלבי על האש. איך אפשר לעשות דבר כזה? תעזור לנו, אמנון. בסגנון הקוסטים. עושים שיחים, שיחים, עם בינה קשה וירקות. על האש. כן. טוב. יש דבר. אין דבר כזה. מישהו אמר לי פה, זה רק ירח פה, תשתכל שם. זה אחוז נכון. אבל אמנון, אמנון, אנחנו... אמנון, אנחנו שוחטים אבל לא עושים על האש. כולם אוהבים אותך. אמנון, בפורים אתה עושה לנו משהו פה? שום דבר? וואי וואי וואי. טוב. מה למופתיה? טוב, רבותיי, טועמים את החתיכה. אם יש בה טעם חלב, צריך פי 60 מכל החתיכה. כי כאילו החתיכה הזו כולה נהייתה איסור, ואתה צריך שהסיר יבטל את כל החתיכה ב-60.
אז אם יש בזה 60, החתיכה אסורה, והשאר מותר. אבל אם אין, גמרנו, כל הבישול, כל הקדרה הזאת, כל הסיר הזה, כולו נאסר. לא יודע להגיד. במה דברים אמורים בשלו... במה דברים אמורים שלא נער הקדרה בתחילה כשנפל החלב? אתם שומעים? מה? עכשיו, מה אנחנו אמרנו? שאם החלב היה נופל בתוך המרק, הרי זה סיר גדול עם מרק ועם חתכות בשר. אם היה נופל בתוך המרק, מה היה נהיה? כפי 60 מ-10 גרם מתבטל. אבל הוא מה נהיה? מעשה סתה, נפל דווקא על חתיכה בדיוק, כן? ובדיוק בחתיכה הזאת גם היה ככה בקע טוב, שהחלב יכל להישאר שם בדיוק, אתם יודעים שקורה דברים, הכל קורה בדיוק. זה אנחנו יודעים. אז עכשיו, ככה קרה. אומר מרן, אל תאבד את האשתונות שלך מיד. החלב נפל? אם החלב נפל, זה לא נפל מהאוויר. איך הוא סיפר, אופיר, איך הוא סיפר לנו? הבן שלו הלך עם חלב, זאת אומרת... כן, לא משנה. אל תדאגו, לא שומע את השיעור. בבית מרוקאי, אין לך עכשיו 100 קילו בשר, ונפל טיפת חלב, כל הסיר הולך לפח. אתה יודע מה זה מרוקאי שנפל לטיפת חלב? לכן המרוקאי הולך לגור ליד העיראקי, שהעיראקי ירוויח. טוב, עכשיו תשמע, הרי זה לא נפל פתאום מהאוויר, כן? לא נפתח פתאום מהתקרה והתחיל לזול חלב, לא שמענו דבר כזה. מישהו נשפך לו. אותו הבן אדם מיד, מה צריך לעשות? לערבב את כל הקדרה, איך יוצאים? מה יבוא יוצאים? אומר, אם אתה מערבב את הכל, אז לא נהיה החתיכה הזאת לבד, בשר בחלב, ואז אתה צריך פי 60 מכל החתיכה. אלא הכל נהיה מעובב, נכון? אז הכל מתבטל, כי יש הרבה, הסיר גדול. או, תוך כמה זמן? במה דברים אומרים שלא נער הקדרה בתחילה כשנפל החלב? לא כתוב זמן, לא כתוב זמן, אבל צריך להיות מיד. שעוד לא יספיק החלב להשפיע על הבשר. הרי אם אתה תיקח חלב, תשפוך על בשר, תוציא מיד, לא עשית שום דבר. כמו שאתה בא לעשות כוס תה, אתה שם את השקית, אתה מיד שם ומוציא. מה עשית? תעשה תה של זה. שיהיה שחור קצת, שיראו צבע. אז אם אתה מיד הוצאת, עוד לא תפס. אז לכן גם פה מיד לערבב, ואז מה נהיה? אז היה 10 גרם, נכון? בסיר יש 5 ליטר. ביטל אותו ב-200. לא ב-60, אין לנו בעיה. אבל אם נער מתחילה ועד סוף, או שכיסה משעת נפילה ועד סוף, הכל מצטרף לבטל טעם החלב. טוב, עכשיו הרמה אומר, וכן אם נער כלל לא בן חלב יוסף ולא כיסה, אם יש 60 בגדל נפילה ועד שנפל... מה? חייב להיות שזה על האש. אם זה לא על האש... אז אין... כן. רגע, אם זה לא על האש, אתה מוכן להוציא את החתיכה וזהו? זה יותר כזה לא חם. כן, אם זה לא על האש, אז זה קר בקר. קר בקר, אנחנו לא מדברים, זה לא מעביר, לא מפליט, לא בולע. הכל מדובר בחם. אתה רק קולף את החתיכה שנפל עליהם, זהו. מה זה? אתה רק קולף את החתיכה. כן, רק קולף. אנחנו תכף נראה, אתה אפילו לא... שוטף, בעיקרון אפילו לשטוף. וכן אם נפל לתוך המרק או לחתיכות ולא נודע לאיזו חתיכה נפל, הרי מה אנחנו אמרנו? קודם כל תטעם את החתיכה, גוי, שיטעם. אם אין טעם, אז אין בעיה. אז מרן פסק שהגמרא אומרת, זה גמרא, הגוי נאמן בדבר, הרמ"א כותב שאנחנו לא סומכים על גוי. אבל בפשטות ההלכה, הגוי נאמן בדבר. הגמרא יש לו שם לגוי. כפילה.
כפילה, כך קוראים לו. מטעימים לכפילה. לא חמאסניק. אני לא יודע, אבל... היום כבר יש דבר כזה חמאסניק? טוב. וכן אם נפל לתוך המראה כל החתיכות ולא נודע לאיזו חתיכה נפל, נוער את הגדרה כולה עד שישוב יתערב הכל. אם יש בגדרה כולה טעם חלב אסורה והיא לא מותרת, ואם לא נמצא עובד כוכבים שיתעום ונסמוך עליו, משערים בשישים. כן, אין לנו ברירה, אז אנחנו משערים תמיד בשישים. הלכה ג', רבותיי, בואו נתקדם. איפה אתה רואה? הלכה ג', קראנו הגעה. שנאסרה חתיכה מחמת החלב נאסרת כל החתיכה איסור. ואם בשלה עם אחרות, צריך שישים לבטל. כולה. ואם מכירה, משליחה ואחרות, אחרות מותרות, אם אינו מכירה, רותק מותר, וכל החתיכות אסורות עם חתיכת האיסור ראויה להתקבל. יפה. כותב לנו מרן עכשיו ככה. יש לך... סיר גדול, ענק, יש לך חתיכה שלא הייתה בתוך הסיר, אבל נעשתה בשר בחלב. חתיכה של בשר שנעשתה בשר בחלב. אם אתה מזהה אותה. הכנסת אותה עכשיו לתוך סיר. מה אתה עושה? מה הדין? צריך פי 60. מה זה פי 60? זה 50 גרם, נגיד 100 גרם, 6 קילים. יפה. אבל יש לנו בעיה אחרת. יש 100 חתיכות. אתה לא יודע איזה 100. אבל אתה לא יודע איזה. כולם ש... כולם... לא חלקות. צריך שפי 60. יש לך 100. 100. נכון שהרוב מותר. התערבב, אתה לא יודע. התערבב, אז מה עושים? אסור. אומר מרן, אם זה חתיכה ראויה להתכבד, היא לא בטלה, ואי אפשר לבטל אותה בשישים. אז מה כן מתבטל? המרק. את כל הרוטב, את כל הירקות, את הכל, אתה יכול לאכול. כי יש שישים. אבל את כל הבשר שנמצא בפנים, אתה לא יכול לאכול. כן? זה מה שכותב מרן. כשהחתיכה נאסרת בגלל החלב, אז כל החתיכה נעשית חתיכת איסור. אתה לא יכול להגיד, היה רק קצת חלב. אין, החתיכה הזו, נהיה לנו כאן 110 גרם של איסור. הרב, זה מצוי מאוד באולמות, במסעדות, בבתי מלון, שהחתיכה, איזה נקרא? הטבח, כן. נכון. הוא אצלו זה מצוי. נכון. שהוא יכול תוך כדי שהוא שותה. הוא, לא, אתה לא מבין מה. הוא בשביל לבשל ארוחת צהריים, לוקח לו 4-5 שעות. הוא קם בבוקר, כשהוא אוכל ארוחת בוקר, הוא כבר מבשל לך את הבשרי. הוא לוקח כוס חלב, הולך, אוכל, מסתובב. אם אין משגיח חלב, אם הוא לא נהיה לשמיים. צריך השגחה. צריך לדעת, מבשלים בשרי, גמרנו. לא יבוא אחד, תראה, זה גם יכול להיות בבית. לפעמים האישה מבשלת, נכון? יש לה נס חלב, כן. והיא מבשל, מלחילה לבשל בשר. אבל היא נזהרת, היא יודעת. היא נזהרת. אבל פה הבעיה, שאפילו שאתה נזהר, פתאום זה נשפך. זה הבעיה. הבעיה שזה לא יודע, אם עובד מדבר בסעדה או משהו כזה, הנס קפה הזה לא ישפיע, תמיד יהיה פי 60. טוב, זה הוא אומר עוד דבר, ששם האסירים גדולים, זה טוב. כן, אבל הוא אומר שהאסירים שם גדולים. ואם הוא גוי, ואם הוא גוי, הוא לא יהודי, הוא גוי, אז לא מעניין, לא מעניין, טוב, זה נכון שתמיד בישיבות המצב יותר טוב, כי האסירים שם גדולים. זה נכון. טוב, אבל לפעמים זה יותר גרוע, כי אם החתיכה ראויה להתקבל כפי שאמרנו, אז הפוך. היא לא מתבטלת ויאסור את כל האסיר הגדול. אז זה אתה יודע, זה לכאן ולכאן.
צריך גם מאוד להיזהר באולמות. הייתי באולם יקר. מביאים דברים, אפילו אתה לא יודע מה זה, אתה רק רואה כל מיני דברים. עכשיו, מה הם עושים? יש דבר כזה, מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, אני לא מבין בזה. אבל אתה בא, נוטל ידיים. לא, אל תחשבו שנטלתי ידיים, רק אני אומר, האנשים. נטלים ידיים, באים מתחילים לאכול, מביאים נגיד סלטים, ומביאים עוד כל מיני דברים. אני יודע, אני זוכר תמיד מה שהיינו מביאים, היה בורקס או שהיה... כל מיני רעיונות. אז עכשיו... כן, בחזניות, עניינים, לא יודע. עכשיו הם מביאים את הדברים האלה כאילו זה מנה ראשונה והם בשריים. אנשים לא יודעים. מה זה חלבי? לא, בשרי. עכשיו אני עברתי שמה על יד המטבח, אני רואה את החבר שלי, מה אתה עושה פה? אני משגיח פה. אמרתי לו, כן, תגיד לי, זה הדברים שהביאו, מה טיבם? הוא אומר לי, זה בשרי, זה בשרי, זה דגים. אמרתי לו, עכשיו אנשים לא יודעים. הוא אכל, הביאו כאלה דברים שאתה לא יודע מה זה. אני לא יודע אם זה לפעמים חציל, חציל ממולא. עכשיו אתה חושב שזה דבר פרווה, כי למה? הם הגישו את זה בהתחלה. אחר כך יש את המנה השנייה, מביאים תוספות, מביאים עופות, מביאים בשר. אתה לא חושב שמה שאכלת בהתחלה זה היה בשרי. לא, אתה הולך לבית, רוצה לשתות חלב, אתה אומר, אני מה אכלתי? רק בהתחלה. לא אכלתי את המנה העיקרית. לא, לא סיגרים. חצי, חצי לזה... סליחה, אני מדבר על המנה הראשונה עם הסלטים. מה מגישים? מגישים בורקס כזה, מגישים כל מיני דברים שהם פרווה. כן, מה בשר גם, מה? אתה תחשוב שמביאים לך משהו בשרי? אף אחד לא יחשוב שהביאו משהו בשרי. חצי ממולא זה בשר, בשר תרומה. עוד פעם, אז אתה כנראה היית במסעדות, אתה יודע, אבל אנשים שבאים לאכול, מה הם יודעים? לא, אתה מודע, היית, לא, היית אחראי, היית משגיע, היית משהו, לא יודע. מאיפה יודע כל זה? הסדר, אז אתה אולי היית מודע לזה, אבל רוב הציבור, תשאל היום כל בן אדם שהולך לחתונה, והוא בא בהתחלה, רק שיש את הסלטים, הוא לא חושב שעכשיו יש דברים של בשר. הוא הולך לבית, רוצה לשתות חלב, מאיפה הוא יודע? הוא חושב, אני מה אכלתי? רק את ההתחלה והלכתי, טעמתי משהו. תמיד יודעים שהבשרי מגיע במנה העיקרית. או, יפה. אבל זה הבעיה, שמביאים את זה, לפעמים מנות של דגים. או, זה עוד בעיה, שמביאים את זה ביחד עם הדגים. אז מה קורה? לפעמים הם רוצים עוד מנה. נכון. בסדר. אבל זה הבעיה הקטנה יותר. הבעיה יותר גדולה שאתה אוכל את הבשרי ואתה לא יודע שאכלת בשרי. אז מה שיוסי עכשיו אומר, אני הייתי בברית, עשיתי ברית, וביקשו ממני שאני אשאר קצת בהתחלה של הסעודה, ככה שרק בשביל הכבוד, תשאר קצת להתחלה. לא, אל תטול ידיים, אל תאכל, אבל תשאר. טוב, היה שם אחד תלמיד חכם גדול, הוא היה סנדק, אז אמרו לו, תשאר לסעודה. אז טוב, אז הוא חיבד אותם, הוא נטל באמת ידיים, אמר, יאכל רק מהסלטים, מהדברים שפרווה, לא רוצה לאכול דברים של בשר. הגישו אורז לבן. אורז לבן, נקי, יפה. בא על הברית, אבי הבן, אומר לרב, הרב, הנה אורז לבן, הרב יאכל לאכול משהו. הרב ככה מסתכל, אומר לו, תראה, עדיף שאולי תשאל קודם. מה ישאל? תשאל את המטבח. מה זה? אומר, כן, הם מבשלים את האורז עם הרוטב של הבשר, שזה נותן טעם טוב. ידוע. אז עכשיו מקודם אמרת, אורז, מה יש בזה? עכשיו פתאום אתה אומר, ידוע. אז איך זה הולך? אתה עכשיו הוספת. אז זה לא לבן. סביב זה, יוצקים את זה על איזה בורקס.
כן, בדיוק. אבל זה לא לבן, הנה אמרת לבן. לא, אתה לא יכול, זה לא משנה לו את הצבע. לא, לא, לא תמיד זה משנה את הצבע. אתה שמשנה. אבל בכל מקרה פה יש בעיה. שרקית לרוע, בשרי, זה לדעת שאנחנו בחזקת בשרי בנסקת. כן, אבל... עד שאתה מוכל סרקת של ירקות חיים, בדיוק. אתה לא יודעת שהוא לא. אבל כל השאר הוא בבעיה, כי את החצילים ותקנים, בחזקתים, בסופו בשבת בשרי, בשבת לבן. יפה מאוד. לכן אני אומר, למה אני מדבר על זה? שנהיה מודעים לזה. אבל מה שאומרת על דוגמה הראשונה, שאתה מאכל בטעות והוא לא ידע, כן. קודם כל זה היה בשונים. דבר שני, הוא לא אכל את זה ביחד, הוא לא עבר איסור. לא, הוא יבוא לבית, הוא רוצה לשתות חלב. בסדר, אתה צודק, אבל הוא לא עבר את זה. הוא אכל בתוך השש שעות, אבל הוא לא אכל ביחד. כן, בסדר, תודה רבה. אתה צריך להבין, איסור דה רבנן ואיסור דה אורייתא מבחינתנו זה שווה. אין ספק, נכון. זהו. אבל זה לא חמור כמו שהוא אוכל את זה בוטות ביחד. מה יותר חמור, אני לא יודע. הקדוש ברוך הוא לא אמר את העונש. וגם לא אמר את השכר. שאנחנו לא נגיד מה יותר חמור, מה יותר קל. אם הוא לקח את החצילים האלה לבית, יש לו כשתו אוהב את החצילים, ויחלה את זה עם הנס קפה. טוב, יפה, יפה. שם אני אלה לא אמר. יפה, טוב. אז אנחנו משתדלים לא לקחת מהאולם כלום. טוב, כן? אולי בכבישים אתה יודע איזה עבירה יותר חמורה, מה שפחות חמורה. אני לא יודע, מה שאני עושה בכבישים אתה יודע איזה עבירות זה. אבל... אבל אצלי זה לא, לא יודע. הכל אותו דבר. לא אומרים שפחו של אדם בפניו. טוב. רבותיי, הלכה ד' חלב, עכשיו הוא אומר חלב. כגון כזית חלב שנבלע בחתיכה ואין בה קשישים לבוטלו ולעזרה, ואחר כך בשליים אחרות אין צריך שנים כדי כזית חלב. ואז אפילו החתיכה עצמה חוזרת להיות מותרת. חזק וברוך. כן, בטח. ויש אומרים להבין לנו כל האיסורים חתיכה נעשית בבלע, וכן המילה פשוט ואלה שם. ודווקא אם האיסור דבוק בחתיכה, בחתיכה זה היתר. מכל מקום. אבל בבשר וחלב. ועיין לעיל. טוב, עכשיו פה מרן מביא לנו כלל גדול בדיני הביטולים של האיסורים של התערובות. בשר בחלב יש בו חומרה יתרה. שאנחנו אומרים חתיכה נעשית נבלה. מה פירוש? עכשיו אתה, יש לך שני דברים של איסור. יש לך שני דברים של איסור. אפילו נלך על בשר נבלה. בשר של נבלה. בשר נבלה לא נשחטה. הוא התערב עם בשר אחר. אנחנו לא נגיד שהבשר השני שהוא התערב איתו, הוא נעשה, חתיכה נעשית נבלה. מה הפירוש? מרן מסביר. עכשיו, יש לנו כאן חתיכה, נפל עליה חלב. החתיכה הזאת הייתה 100 גרם, נשאר במספרים. החתיכה הייתה 100 גרם, החלב היה 10 גרם. החלב נתן טעם בכל החתיכה. עכשיו נהיה 110 גרם, מה נהיה? בשר בחלב, כולו איסור, 110 גרם. למה שלא נגיד שיש פה 10 גרם חלב,
ו-100 גרם בשר. ואז, בסדר שקיבל טעם, אבל אם עכשיו אתה תכניס את החתיכה הזאת לתוך סיר גדול, בכמה אתה צריך לבטל אותה? נפל, אתה צודק, אם נפל. אתה צריך פי 60 מה-200. למה? למה? הרי חלב יש פה 10 גרם. ברגע שעכשיו זה נפל לתוך סיר גדול, תבטל רק את החלב ב-60. אז אומר מרן, אומרים את זה רק בבשר בחלב, אבל אם זה יהיה בחלב, 10 גרם חלב שנפל לתוך חתיכה. ואחרי זה החתיכה הזאת תיפול לתוך סיר גדול, אני עושה פי 60 רק מה-10 גרם של החלב. כן? זה הכלל. בבשר בחלב אני אומר שהכל נעשה איסור, כי התורה אמרה, הבשר בחלב, ברגע שאתה ערבבת אותו, זה נעשה חתיכה כולה איסור. אבל חלב, רק החלב אסור. השאר מותר. מה זה עם המרק? לא, לא שומע, עוד פעם. יש סיר של מרק, הוא היה חתיכה של 200 גרם. כן. 100 גרם בשר, 100 גרם מרק. כן. מה עם המרק עצמו? מה יש במרק? מוסרי. אז אמרנו, אם בחתיכה נהיה כולה, ניתה כולה איסור, ויש בו טעם איסור, צריך פי 60. מה? מכל החתיכה. מה עם המרק? מה, זה לא שעוד, הכל הגדרה. זה לא הכל הגדרה, לא? הכל הגדרה. מרן כתב, המרק, הירקות, התבלינים, הכל. הכל מצטרף. הכל מצטרף לבטל את האיסור שיהיה בפי 60. בוודאי, הוא, אתה מכיר אותו. אתה צריך להוציא. לא, זה לא עוזר. הוא נשאר באיסור. גם שם יהיה צריך. כן? בוא נראה. זה עכשיו אתה זה. רגע, ואחר כך בשליים אחרות, אין זה אלא 60 כדי כזית חלב, אפילו החתיכה עצמה חוזרת להיות מותרת. אתם רואים, מרן אומר, גם החתיכה עצמה נהיית מותרת, אם זה לא בבשר בחלב. אם זה לא בשר בחלב, אתה נפל על החתיכה 10 גרם חלב, היא 100 גרם. אין פי 60. עכשיו נפלה החתיכה הזאת לתוך סיר גדול, גם החתיכה נהיית מותרת. אבל בדוגמה אחרת, יש 59 גרם של מרק, וגרם אחד של דם, גם זה גם איסור. שתי ביחד הם 60. ה-60 האלה מבטלים את חתיכת הבשר המשאבה. אז זה למדנו למעלה, אם צריך 61 או צריך 60. אם זה מצטרף להיות ביחד, שנהיה 60 או 61. טוב, ואז אפילו חתיכה עצמה חוזרת להיות מותרת. בוא נראה. הלכה ה', רבותיי, הלכה ה'. זה דבר, עכשיו הלכה ה', דבר שמאוד מצוי. רבותיי, זה הלכה שמצויה ממש מקודם, נפל, נהיה ככה, זה הבן שלו שפך עליו, וזה, זה, עכשיו דבר שממש מצוי, בואו תקרא. נו, זה מצוי הדבר הזה או לא? זה לאש, לא באש, מה אתה? לא, רגע, מה כתוב פה? מה הוא קרה? אתה מבשל סיר עם בשר. ויש לך קיריים 4 לאבות, גדול. אין בעיה. אתה מבשל פה סיר עם בשר. ובא אחד רוצה לעשות לו, להרתיע חלב. והחלב פתאום אף טיפות. אתה מסתכל, אתה רואה על הסיר של הבשר, טיפות. של חלב מבחוץ. תקרא. אם נפלה כנגד התבשיל, אין צריך אלא 60 כנגד הטיפה שמפעפעת לפנים. רבי, כאילו נפלה בתבשיל. ואם נפלה במקום הריקן, ואם מפעפעת בדופן הגדרה עד סמוך לרוטף, כל כך שאין 60 כנגד הטיפה, הרי נאסר אותו מקום, אותו מקום הגדרה. ואם יערה התבשיל דרך מקום הגדרה שנאסר,
יסוד התבשיל, וזה תקנתו, שיניחנה כך ולא ייגע בה עד שתצטנן. אגב, דווקא אם הגדרה ישנה, אבל אם חדשה, בכל עניין אין צריך שישים, רק טיפה, רק נגד הטיפה שנפלה עליה. טוב, עכשיו כותב מרן, בואו תשמעו, זה הלכה ככה. זה דבר מאוד מצוי, לכן אני ראיתי בהרבה בתים שהם לא מבשלים באותו הקיריים, באותו הגז, אף פעם לא מבשלים בשר וחלב, או אפילו יש קיריים לבשר, יש הרבה, תראו היום, היום עוד יותר כמעט ולא משתמשים בחלב בבישול. פעם היו עושים דייסות לילדים, היום אני כבר לא, מישהו בבית שלו פעם אחת לקח איזה חלב ועשה איזה בישול של חלב, מטרנה היו עושים. רק היום, אם בן אדם לפעמים ככה בא לו לפעמים להרתיח חלב, אז הוא מרתיח קצת חלב. יש איזה כלי כזה ומרתיחים חלב, אבל זה, כן, אבל זה כבר הפסיקו מזה. מה זה, מה עושים? תגיד לי בדיוק מה עושים. תסביר לי מה זה, אני לא מבין, תגיד מה, שאני... פסטה רגילה, אין בוא תשמנת. מקרונים. מה זה פסטה? אני לא יודע מה זה פסטה. מה לא יודע מה זה פסטה? לא מבין, מקרונים זה... אבל זה נקרא פסטה, זה לא נקרא מקרונים. נו, מה עושים? תגיד מה עושים, תגיד מה עושים. לוקחים מקרונים, שמים... מרגים אותו במים, מרשים אותו במים לבד, כן, כן. ואחר כך שופטים, בוא תשמנת חם עד זה, עם פטריות וכל זה. אהה, אז מה נהיה, אז סיר חלבי צריך? אתה לא שלוקים כלים מזכוכית שיש לך פחות בעיה. לא, לא, אל תגיד, וצריך רגע, וצריך להיזהר שזה נהיה דבר של חלבי, שאנשים לא יתבלבלו, יגידו זה יתריות. חלבי, חלבי. אז יודעים, רואים את זה, מה? אתה לא אוכל את זה עם ארוחה בשרים. לא, צריכים להיזהר. זה מה שארוחה חלבית, אף פעם לא הייתה ב... ארוחה חלבית בזה. אתה מדבר איתנו. תהיה פעם אחת. נו. יש להם קיריים של ארבע. או, זהו. ועוד קירה. זה מה שאני בא להגיד. כן. זה של החלבי. בדיוק. אז מה שאתה אומר, אתה צודק. הפסטה הזאת, אתה צריך לערבב משפריץ. זה מה שאני אומר. אז פה אתה אומר נכון. אז חי באמת, כאן זה מה שמרן מדבר. אתה צריך להיזהר. לא, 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 כולם עושים את זה. לא היה, איזה היה, בקושי גם שתי קירות היה. נכון, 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 צודק, צודק. לפני 50 שנה, איזה שתי קירות היה, מה היה? נכון. והיה אקטיביה, איזה שפטיביה שענו במשלימה. אתם, אני מחזיר אתכם תמיד אחורה, אני לא יודע ללכת איתכם קדימה. אנחנו היה לנו פרימוס, לא פטיביה. אמנון, מה היה אצלכם? רגע, רגע, מה היה אצלכם? היה קיריים לבשר וקיריים לחלב, מה היה? הכל אותו דבר היה. לא היה חלבי. טוב. למה? לא אוהבים, זה משהו אחר. רבותיי, הבעיה גם כן בפסח, בפסח הבעיה. למה? אז בוא תשמע. אנחנו במשפחה שלנו תמיד ידענו בפסח לא אוכלים חלבי. גם אצלנו לא היו אוכלים. מה זה קשור? עד שהקים שני את אבא שלי. מה אתה מבין לנו? אני לא אוכל. אז הוא אומר לי. או. עכשיו זה היה מנהג בהרבה בתים. לא. למה? יוסי, תן לנו לדבר קצת. למה? לא. בגלל שלפסח הרי אתה קונה כלים חדשים. היה מאוד קשה לקנות גם כלים חלביים לפסח וגם להיזהר בפסח, כי הרוב הבישולים בפסח זה בשרי. היה מאוד, אני לא ידעתי מה הסיבה. עד שכמה פעמים שאלתי את הסבא, שאלתי את אבא שיהיה בריא, אמר לי בגלל זה. עכשיו אני זוכר שכשהיה לנו ילדים קטנים והיינו צריכים לעשות להם דייסה גם כן בפסח, היה לנו מאוד מאוד קשה. אני זוכר עליך, קנתה כלי מיוחד, ושנדע שזה חלבי, שלא יתערבב, כי בן אדם שהוא עושה
סט של כלים של פסח, הוא לא עושה גם סט כלים של בשרי וגם חלבי ומתבלבל לו ואתה מצניע. אתה לא זוכר משנה שעברה איזה כלי היה חלבי ואיזה היה בשרי ואיזה זה. אז לכן אמרו בפסח, עושים הכל בשרי ואז אתה רגוע, אתה יודע הכל, כל מה שיש לך הכל בשרי, אין לך בעיות עם זה. זה ככה נראה לי שזה הסיבה של המנהג. אבל יש עוד סיבות. מה עוד סיבות? לפעמים היו מביאים חלב שחלבו אותו בפסח עצמו. כי בזמנם לא היו כמו היום מקררים ושומרים את החלב. אז אם הבהמה אכלה חמץ, יש לך בעיה לשתות החלב שלה, כי אתה נהנה מהחמץ שהיא אכלה. חודש לפני כן, גם היום, רגע. אנחנו מאכילים אותך כשר לפסח. זה, אתה מדבר בעולם המודרני היום, שגם לפרות נותנים אוכל שאין בו חמץ. זה אני לא יודע ממתי זה התחיל. אבל זה לא היה בדור הקודם. גם כן משפשפים את השיניים. אז התשובה היא שלבהמה טהורה אין שיניים למעלה. הם מעבירים עוד את השיניים, את כל הפרות. טוב. זה התחיל בשנים האחרונות. אבל עכשיו, בגלל זה תסתכלו, האשכנזים, הם באמת עשו בזה חומרה גדולה, והם כותבים לך על כל החלב והגבינות ערב פסח. שאתה יודע שכל החלב הזה הוא נחלב. הם קונים לכל החג. כן, הם קונים. לא, די, זה היה פעם. אתה עכשיו נמצא 20 שנה אחורה. היום, די, בכל החנויות, הוא בתוך פסח מוכר לך, אבל כתוב על הגבינה, ערב פסח. פעם, אם לא היית קונה לפני, אתה לא היית מסי. היום כבר הכל בסדר. לא, לא חוזר בניעור. רגע, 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 לא חוזר בניעור. בהמה שאכלה טונה של חמץ. עכשיו אתה חולב אותה. רגע, רגע. החלב שלה זה חמץ? לא. לא. או, כשהיא אכלה בפסח חמץ, יש לך הנאה מהחמץ. אם אחד לא אכל חמץ בפסח, הוא הלך לקחת החמץ, מכר אותו, עשה עסק. הוא עבר איסור או לא, עבר. אבל הוא לא אכל, הוא לא הכניס לגוף שלו כלום. נכון, גם פה. הבהמה אכלה חמץ, אתה לוקח את החלב, שהחלב לא חמץ. אבל אתה נהנה מהחמץ שהבהמה אכלה. לכן, היו, עכשיו, עוד דבר היה, בתרנגולים היו אוכלים חמץ, עוד לא היה מתעכל להם טוב, היה חיטים, היה מתערבב. הרב הגיע. טוב, אז זה מה שנראה לי שזה היה הסיבות של המנהגים, שנהגו לא להתעסק עם חלב בפסח. אבל על כל פנים, היום יש לנו את ההכשרים, כפי שאנחנו רואים, זה עוד מלפני פסח, אין שום בעיה. בכבוד כבוד הרב. לעילוי נשמת רבקה שדרה בת זוהרה, רוח השם תלחני בגן עדן.